חמישה ארטיקים קטנים, כתבה ריקי דרקן. אבא קנה לרון חמישה ארטיקים קטנים וצבעוניים. ראשון הוא אכל את הלבן. אבא, תלם אותי בבקשה עם הארטיק הלבן. אבא צילם. שני, הוא אכל את הארטיק האדום. אבא, בבקשה צלם אותי גם איתו. צלם אותי בבקשה עם הארטיק האדום. ואבא צילם. שלישי ורביעי בשתי ידיים לקח רום שני ארטיקים, ארטיק חום וארטיק צהוב. אבא, צלם אותי עוד, רק עוד תמונה אחת, בבקשה, עם הארטיקים החום והצהוב. ואבא, צילם. חמישי ואחרון, נותר לו הארטיק הכתום. אבא צילם את רום, גם עם הארטיק הכתום. רום ואבא ישבו להסתכל בתמונות. אמר רום לאבא, תראה, אצלי בבטן יש חמישה גוונים של חמישה ארטיקים קטנים וצבעוניים. אכלתי ראשון את הלבן, שני את האדום, שלישי ורביעי אכלתי את החום והצהוב, חמישי הוא הכתום, אותו אכלתי אחרון.